ש"ס הרי הולכת עם ביבי, אז למה לא פשוט להצביע לביבי ולחזק? אנחנו לא מצביעים לבני אדם, אנחנו מצביעים לבורא עולם. כשאתה מצביע לבן אדם, אתה תלוי בבן אדם. כשאתה מצביע לבן אדם, אתה תלוי בבן אדם. אנחנו מצביעים לבורא עולם. הקדוש ברוך הוא נותן לנו כל כך הרבה דברים טובים בחיים שלנו. שואל אותך, בני, תראה לי במי אתה מצביע. בבני אדם ובבורא עולם. בבני אדם ובבורא עולם. כשאני הולך להצביע ביום הבחירות בקלפי, אני בא לקדוש ברוך הוא ואומר לו, ריבונו של עולם, אני בוחר בך. כי יש לנו רב שהוא היה רבן של כל בני ישראל, מרן רבנו עובדיה יוסף. הוא מסר את נפשו על עם ישראל. והוא הקים מערך שלם שבעצם דואג שתהיה יהדות במדינת ישראל. מדינת ישראל זה מדינת היהודים. בבני אדם ובבורא עולם. בבני אדם ובבורא עולם. כשאתה מצביע לבן אדם, אתה תלוי בבן אדם. זו נראית כמו עוד מסיבת חנוכה, אבל מדובר באחת ההקלטות הדרמטיות ביותר בהיסטוריה של ש"ס. שנים לחשו עליה, הנה היא לפניכם. סוף 2008, אלי ישי הוא יושב ראש המפלגה, אריה דרעי עומד לסיים את תקופת הקלון ורוצה לחזור. אלה הנפשות המעורבות. צבי חקק, העוזר האישי של הרב עובדיה, הבן הצעיר משה יוסף ואשתו יהודית שסעדו את הרב בשנותיו האחרונות, וכמובן מנהיגה הרוחני המנוח של ש"ס. לרב מקריאים כתבה שבה מצוטטים מקורבי דרעי, והרב, כמו שתראו, מתעצבן. שלמה דרעי הוביל את הקו הקיצוני שגורס אין לך מה לחפש בש"ס, לא ייתכן שיש לך פופולריות של מלך, אבל אין לך מלכות. טען, ומה עם הפגיעה בכבודו של הרב עובדיה יוסף? אחד הסיפורים ההזויים שנשמעים אז בש"ס, הוא שהמאכלים בסעודה השלישית אצל הרב מטילים כללה על דרעי. פעילים הזהירו כי לדרעי אסור לאכול אצל יהודית יוסף בת למשפחת אבוחצירא, שמא תכניס כישופים לצלחתו. בשנים האחרונות עד לפני שבועיים דרעי פוקד את הרב כמעט מדי שבת ואוכל אצלו סעודה שלישית. השלישייה, הרב מוש... לא פחד מהכישופים? עד לפני שבועיים. למה לא פחד מהכישופים? יהודי! יהודי! כישופים? ככה הם טוענים במשפחה שלו, אני יודעת. חשבתי אותו שילד מעלים. בנקודה הזו מתפרץ זעמו של הרב עובדיה על דרעי. שמי שרואה... כן, קראתי. נו, מה, אני הדחנו אותו? בואו, שהוא פחד לבוא, שעשה כישופים. אפרת. הוא גם טוען שאנחנו הדחנו אותו. אנחנו הדחנו אותו? כל זה כתובה לי. כל שקר שקרים. שמו אותו בכלא. אתם שמים אותו בכלא? לא, אבא, התפללנו בשבילו. הרב רוצה לשמוע או שאין טעם? די, מספיק. מה אני עושה אבא? איך אני מגיב? עם כל הבלגנים האלה? כל היום. אפרת. רק לשתוק. אבל מסכים, בעת ההיא דום. כאן הרב מגולל לראשונה את סיפור ההדחה של דרעי אחרי בחירות 99. כולם יודעים שלחו בכלא. אז מה אתם דחתם אותו? כשהיה אפשרות לעשות משהו, צעק שר הביטחון שלנו, ברק, שאני לא אלך עם ש"ס. בשבילו, מה לא ילך עם ש"ס? היה מוכרח לעשות בשביל אחר. מי היה מוכרח? מי היה מוכרח? אני? מה לעשות? לשיר 17 בילי, מסכסים שלי ברועה. מוכרח לעשות משהו, שיהיה ראש ראש. אז איך דעת? אם אין אף אחד, אז צריך מישהו להנהיג אותם. אני יש לי זמן, תפס, ב-17 חכים. אני אומר, שיש מה לעשות. כמה ספרים חברתי באותו הזמן? מה המספר? 6, 7. מי היה עושה לי את זה? הוא היה עושה לי את זה? לפני 6 שנים הרב המנוח הבהיר בפירוט ובמפורש מדוע לא יחזיר את דרעי. שאומר ככה, אני אומר לך, טיפש. ועכשיו בקיץ ילך לו הקלון. כשבוא איתו הזמן, אני אענה לו. כל תענה לו, אבא. אני אענה לו.
מה תענה? אולי 30-40% עומדים שבית המשפט תמיד צודק. השאר אומר לא צודק. עכשיו, אם נשים אותו למשל בראש הרשימה שלנו, 30-40% יברחו לנו. למה? כששפטו אותו בבית המשפט, למה לקח אחד שהוא ביניים? למה לקח אחד שם? תבל שוחד. 30-40% לא ישחררו, אז יברחו לנו. למה? למה נעשה ככה? על ישי אין לאף אחד שמדבר. אז גם בקיץ אתה לא רוצה להחזיר אותו? מה? אז גם בקיץ אתה לא רוצה להחזיר אותו? לחיים ובשעת דבר. והנה עוד חשיפה, בהימנותה על הסכמי אוסלו א', סייעה ש"ס להעביר את הנסיגה מעזה ויריחו. עצרות קבועות התארגנו תחת ביתו של הרב עובדיה, אבל המרן מספר כאן שהרוח הגבית שהעניקה ש"ס לאוסלו הייתה לא על דעתו, אלא על דעת דרעי. בזמנו, כשהיה את כל ההסכמים של אוסלו, מי זה הוביל את המהלכים בעיקר? למה היה דעתו נגד? לא רציתי להתערב בדבר, הוא יודע יותר ממני. הטענה החזקה ביותר של דרעי הייתה שרשות ש"ס, הפיקדון צריך לחזור אליו. כאן לראשונה נחשפת תגובת הרב. אז אבא לפי זה, הוא ככה, כשהוא יבוא אליך, הרי הוא מתעתד לבוא אליך. קודם הבא, עוד יום, עוד יומיים, הוא יבוא אליך. יגיד לך כבוד הרב מחילה, הפקדת בידי פיקדון. הפקדתי פיקדון, פיקדון של אלי ישי. הכרזת ברבים, לפני אלפים, בשערי בית הכלא. כשאני אצא מהכלא, תחזיר אותי להיות יושב ראש. אם יש לי מישהו אחר, והוא הולך ישר, כל מה שאני אומר לו הוא מעשה. למה אנחנו? מה אתה? כי הבטחת. אם לא היה לי לחיים, באותו זמן עדיין לא היה שום אחד. לא היה לי שום אחד תחת לי. לא ידעתי מי יהיה. הייתי נבוך. שמה הזמינו לי אלי ישי, ולא ראה שיש מקום להחליף אותו. ואז עורך הרב את ההשוואה בין שני ראשי ש"ס. איך אני יכול לבגוד בו? אחד שומע לי בכל דבר. מה אני צריך? לכחש לו מה שהוא רוצה לי? למה ארי לא ישמע לך? גם ארי ישמע. ארי לא ישמע. אני יודע מהניסיון שעבר, הוא עצמאי מדי. עד עכשיו אני סובל שישקותיי, שהוא הוציא אותו והכניס את דיוט, טולידנו. הוא עצמאי. אמא שלך בכתב דמעות של איש. זה היה 2-3 עובד, הבינה עם ספר תורה, הבינה עם הכל. ואחר כך בא ברגע האחרון, הוציא אותו בסיס טולידנו. זה לא רשע. אני אמרתי לו, כמה פעמים דיברתי איתו, לא רצה לשמוע. הוא עצמאי. כשהוא עצמאי, תקח לך מפלגה אחרת, תעשה תנועה אחרת. מה אכפת לי? שיעשה תנועה. הוא עודד את חדורי, שיעשה איזה מפלגה אחרת. מה יצא לו? 5,000. לא חסימה לו עבור. אז גם הוא לא יעבור. יעבור. מה אנחנו רוצים ממנו? יעשה מחלקה פרדו. מה צמיתי? אני לא יכול לבגוד באלי ישי. מאז עברו 4 שנים של הרבה מאוד לחצים מכל הכיוונים. ישי הועבר מתפקידו, הוקמה שלישייה, וכעבור 4 שנים הרב עובדיה יחליט בכל זאת להחזיר את ראשות המפלגה לדרעי. מה קרה שם בימים הדרמטיים ההם לפני 2 יש תחושה שההסברים יופיעו בקרוב בעוד הקלטות. מה עושים? ממש כמו בהוליווד נשלפים עזרים טקטיים ומישהו מגיש לדרעי בצל. בבקשה, רבי אריה, תחילה. לא רואה כבר בעיניים, לא רואה בעיניים. בעזרת השם מחר אתה תראה את האור הגדול, מבטיח לך. בשם השם, בעזרת השם, אתה תראה את זה. הבצל כבר לא חריב, כבר מרוב שיצאתי אותנו. בסדר, תלחץ עליו. עובדיה. עד שיצא לו עוד מרגיש, תפתח את העיניים רבי אריה. די. הרב אריה, אל תתנדנד. בדיוק.
די, די. דידי, די. יאללה, חי. גם ערוץ אחד מחטיא את הרבים, קוראים לו ערוץ דתי, שהוא טלוויזיה דתית, מחלק לנו כל מיני עלונים צבעוניים. כמה פריצות יש באתרים שלו. ארגון הידברות מוכרים לך טלוויזיה לאנשים, טלוויזיה. ואין הארגון הזה ששמו הידברות, ייקח אותם האופל. כל השם של הארגון, המהות שלו, כשהוא פונה לחילונים, זה על בסיס של הידברות. של חלק מהדברים אנחנו נוותר, מהמצוות, וחלק אתם, וככה אנחנו נגיע למין הסכמה, לפשרה. כמו הידברות עם האתר שידוכים שלהם, עם האתר היכרויות שלהם. אין סיכוי שהדבר הזה הוא רצון השם לעולם. אתר של זימה וניוף. הרב דמי וכל הכל. נכנסו אליו, אמרתי, אתם רשעים. רשעים, הידברות. לא מתביישים. מי התיר להם לעבור עוון ולא תטורו אחרי לבבכם ואחרי עיניכם? והם רשעים גמורים רפורמים. סותמים לרבנים את הפה. משתמשים בשמות של רבנים ובשקרים ובהכל. מרמים את הציבור. ראיתי בעיניים את האתר שלהם ישר והפוך. נורא והיום. נוראות. פריצות נורא! משה רבנו לא יכול להתיר דבר כזה. מיני ואפיקוסים אני קורא להם. בר מינן. כל אלה, ההידברות והחברים שלהם, רשעים, אלה באו, לא יודע, מכת השטן הגיעו. זה נורא והיום. אני שורף אותם עם הספר תורה, עם דברי תורה שלהם. קורא לעצמו רב, ערב רב. רפורמים מתנהגים ככה, זה לא תורה. זה לא תורה ולא רצון השם, וזה לעולם לא יהיה רצון השם. זה בית פור! זה רפורמים, זה לא יהודים. איך מעיזים אנשים שקוראים לעצמם רבנים וכאילו מחזירים אנשים בתשובה? ושיתה יהודים מדרך אמת לדרך הכלכלה, סופו יהיה רע ואמר מי שזה לא יהיה, ושום זכויות ושום מצוות לא תעמוד לו, שום דבר לא יעמוד לו. הקדוש ברוך הוא ינקום מהם, אין ספק. אין ספק. זה לקרב יהודים לאבא שבשמיים. מה זה? זה הדבר, זה מה שהשם רוצה? ככה השם רוצה? צריך להתפלל למינים ולמלשינים על אותם מחטיאי הרבים, לכוון עליהם, שובר אויבים ומכניע זדים, כי הם אויבי התורה. אני מצטער שאני צריך לומר את הדברים, הלוואי ולא הייתי נצרך, אבל אחרי 7 שנים של רדיפות ממפלגת ש"ס, לבטל את ההרצאות, לסכל אותם בארץ ובעולם, כמו שמתרחש בכל יום ובכל רגע, בכל מקום שאני הולך. כל הזמן מרימים טלפונים ומבטלים ומאיימים וגורמים לאנשים לבטל, כמו שהיו בעידנים האחרונים, וכל הזמן זה רק מתגבר ולא מפסיק. ברור שהמפלגה הזו לא מעניין אותה לא דת ולא תורה, אלא רק האנשים שלה, המטרות שלה. כל מי שלא הולך ומנגן לפי החליל שלהם, בטל ומבוטל ונחקר, כולל כל גדולי ישראל במשך כל הדורות. מי שלא זימר לפי המנגינות שלהם, סיכלו אותו. סגרו את כל הרדיו, שהיו רדיו פיראטי מה שנקראו, והפיצו תורה למחבר, הכניסו אנשים לכלא, העלילו עלילות, מסרו אנשים לכל מיני מסירות וכל מיני דברים איומים ונוראים. יש גבול לשיגעון. לכן אני פונה היום לכל בר דעת וכל אדם שפוי שיודע ומכיר את הדברים, מבין אותם לאשורם וכואב את הכאב הזה. מה שהם עשו לי ולעולם התשובה, חורבן שלא היה כדוגמתו על ידי האויבים והצוררים הגדולים של עם ישראל, עשו האנשים האלה בלי כחל, בלי סרק. העמידו את הרבנים שלהם נגד וקיללו וערערו והחלו מוות ומה לא, העיקר שלא נוכל לפעול. ערב אחרון לפני הבחירות, לפני 7 שנים,
הרב עובדיה יוסף נתבקש על ידם להגיד שהוא לא מוחל למי שיצביע. אני אומר הערב בדיוק אותו דבר. אני לא מוחל לכל מי שחייב לי הכרת הטוב, מי שחזר בתשובה דרכי, שבשבע שנים ראה את כל מה שעוללו לי ומעוללים ועושים יומם ולילה ושתק, אני לא מוחל, לא בעולם הזה ולא בעולם הבא. והבקשה שלי, בשביל שימחל למי שרוצה שתהיה לו מחילה, לא להצביע ש"ס. זו מפלגה של עוקרי תורה. תודה וסליחה. היום המצב לא פשוט. אנשים מבולבלים, כולם מבולבלים, בלבלו את כולם. גם את הרבנים בלבלו, כולם מבולבלים. הבעל שם טוב הקדוש שהקים את החסידות, הבעל שם טוב היה בעל רוח הקודש ברמה שאי אפשר היה לתאר. הבעל שם טוב היה עושה עליית נשמה ורואה בשמיים מה נגזר חס ושלום על שונאי ישראל, לא על עם ישראל. שהוא עשה עליית נשמה, שהוא ירד, הוא בכה דמעות של דם, בכה. תלמידיו, כל מקורביו, אמרו לו, רבנו, למה אתה ככה בוכה? למה אתה ככה בצער? מה יש לך? אמר להם, אוי אוי אוי, אוי אוי אוי. אמר להם, בעקבתא דמשיחא, בדור האחרון, לפני ביאת המשיח, האמוראים אמרו, לא רוצים להיות בדור הזה. לא רוצים להיות בדור הזה. אמר הבעל שם טוב, שואה שנייה יבוא מהרבנים. זה הוא אמר, לא אנחנו אמר. בעל שם טוב, מהרבנים. רבי שמעון בר יוחאי אומר, אותו דבר. האור החיים הקדוש, החוזה מלובלין, המלבים. תסתכלו בספרים. למה הרבנים? אומר הרבנות, זה עושה את כל הבלגן. נלחמו עד לפני 100 שנה, נלחמו שלא תקום הרבנות. החפץ חיים בכה שקמה הציונות והרבנות. למה? הם קלקלו את הכל. וכל הרבנים שנמצאים עם הציונים, הם התחילו בשם שמיים, הם רצו לתקן, הם לא רצו, אבל הם התקלקלו. במקום שהם, אבל אי אפשר עליהם. כשאתה נמצא בתוך הבוץ, אתה גם תתלכלך. הם התחילו, הם רצו טוב, אבל בסוף נהיו כמוהם. שם מרחם. ועל זה הבעל שם טוב בכה. למה? כי הרבה אנשים יפלו, לא מאיזה גוי, מאותם הערב רב שנמצאים פה, שהתערבבו בין היהודים, ואותם הרבנים שנכנסו איתם ביחד, והם לא יכולים להגיד משהו שסותר את דעתם. אי אפשר. מי שנמצא בממסד, או מקבל מהם הטבות וכסף, אתה לא יכול להגיד משהו שזה נגד רוחם. אחרי זה הם יסגרו לך את הברז. אתה לא יכול להילחם עם מישהו שאתה נמצא איתו בפנים. אם אתה רוצה להילחם עם מישהו, אתה חייב להיות מבחוץ. בגלל זה אותם שהולכים להתייעץ מה לעשות ואיך לעשות, מה עושים? הם יודעים שזה לא טוב. רובם יודעים שזה לא טוב מה שקורה לנו היום. כל הסגירות שסוגרים, בעלי העסקים שמתמוטטים, בתי כנסיות, בתי מדרשות. קורונה יש, אנחנו לא מכחישי קורונה. אבל מגפה אין, אני אמרתי, מגפה אין, הם יודעים את זה. אבל מי עושה את זה? הגויים. זה בא מהגויים. עשיו שונא ליעקב. ואותם, עכשיו, מי מקבל? הממשל שלנו, המדינה שלנו. יש מדינת ישראל ויש עם ישראל.
משקמה הציונות, משקמה המדינה, זה כל הבעיות שיש לנו. למה? כי הם לא אומרים את הדעה משלהם, הם אומרים את זה ממי שמקבלים, מהגויים. ואז הם כפופים להם, ואז הם חייבים. אבל אוי ואבוי. מישהו הולך עם התורה, הוא חייב להיות, תורתנו תורת אמת. אתה לא יכול לשקר. אתה לא יכול בגלל שאתה רוצה הטבות למקום שלך, או שלא יפגעו לך בכסף, שאנשים אחרים ימותו. איך אתה נותן לו עצה שאתה בעצמך יודע שזה לא טוב? כי לא בדקת שתי צדדים. לא בדקת שתי צדדים. רוב הרבנים הצדיקים, שגם אומרים דוגמה לעשות חיסונים או לעשות זה, זה לא באמת שהם אומרים מדעתם, אלא שהכתיבו להם מה להגיד. שאמרו להם מה להגיד. ולא בדקו את זה. ועל מי הם הסתמכו? על פירר. הסתמכו עליו. אני לא אומר, אבל הוא לא בדק את הכל. למה אני אומר את זה? כי הרבה שואלים, מה אני אומר לגבי החיסונים? אני יודע שלגוף שלנו יש חיסון מעצמו, הוא מרפא את עצמו. הגוף שלנו מרפא את עצמו. וזה טוב שיש לאדם חיידקים וכל מיני דברים. למה? כי זה, יש לנו חיסון. אבל תראו מה קורה היום. יש לי צער מאוד גדול לשמוע את הטלפונים, כמה אנשים נפגעים מהחיסונים. אני לא עושה. אני לא ממליץ לעשות. בגלל זה אני אומר, איזה החכם? הרואה את הנולד. חכם, הרואה את הנולד. אל תמהר, אל תמהר. אני אומר כאן לכולם, לא למהר, אל תראו כסי שוטה במלחמה, תחכה. שכולם יעשו את החיסונים, תראה את התוצאות. אחר כך. תמתין. מה, עכשיו במוח הזה? אתה עומד למות? שתרש לעשות את זה? תמתין. המתנה היא מתנה. המתנה היא מתנה. אבל מוריי ורבותיי, כל אלה שאתם שומעים, שאומרים, לכו תעשו, לכו זה, יש אינטרס. זה עובדי עגל הזהב. זה לא אני אומר, זה רבי שמעון אומר. אם תראו בזוהר הקדוש. רבי אלעזר, שהוא אמר דברי תורה, התלמידים התחילו לבכות, אמרו, אוי לנו, שאתה לא תהיה בעולם, האור שלך עושה לנו, מחזק אותנו. רבי אלעזר בכה ואמר, אוי לכם, אוי לדור, יתמד דור האחרון לפני שיבוא משיח. לנו עוד יש רואה, להם בכלל אין רואה. רוב הרבנים, 90% כמעט, מתאים את הציבור. קשה לשמוע את זה גם. אני אומר את זה וקשה. אבל זה מה שהם אמרו. ופתאום אתה רואה כל מה שכתוב, ואתה רואה שזה במציאות. אתה רואה במציאות. אתה אומר, רגע, מה קורה כאן? מה קורה כאן? אתה רואה את הנזקים שקורה לאנשים. אתם יודעים, כתוב, אם אתה רואה את החבר שלך עומד ליפול בבור, אתה חייב להזהיר אותו, אתה חייב להגיד לו, תשמע, יש כאן בור. למה? ואהבת לרעך כמוך, אתה לא היית רוצה ליפול לבור. תזהיר אותו. ואם אתה רואה את הבור ולא כיסית ולא הזהרת, אתה תיענש על זה. הקדוש ברוך הוא עכשיו בודק את כל אחד ואחד מאיתנו. עכשיו בודק. אז יש כאלה שאמרו, עשה לך רב, יש גדולי דור. יש גדולי דור. הגדולי דור אמרו לעשות. רגע, אני שואל שאלה. מי קבע שהוא גדול הדור? מי קבע שהם גדולי הדור? מי אמר? מי אמר שהם גדולי הדור?
מה, הם בעלי שם? מי אמר שהם גדולי דור בכלל? הכובע לא קובע והמעיל לא מועיל והזקן זה רק עניין של זמן, גם אתה יש הזקן. ראיתי בן אדם בלי כיפה, בלי ציצית, מדבר יותר באמונה, יותר מאחד שהוא נראה כמו גדול דור. מי קבע שהוא גדול דור? מי חתם? מי נתן? על סמך מה אתה קבעת שהוא גדול דור? על סמך מה? אחד אמר לי, הוא יודע הרבה תורה. איזה יופי. בגלל שהוא יודע הרבה תורה. ילד בכיתה א', בתקופה של חזקיהו המלך, ידע תורה שכל הדור שלנו לא ידע, בכיתה א'. קח את כל גדולי הדור, כל ירושלים, כל נתניה, כל תל אביב, כל הדרום, לא יגידו לילד בכיתה א' מה שידע בתקופת יחזקאל. אז מה נגיד, ילד בכיתה א' אתה גדול הדור בגלל שאתה יודע הרבה תורה? לא. מה תגיד? הוא יודע הרבה תורה, גם קורח ידע הרבה תורה. אתה יודע כמה קורח ידע תורה? אבל הוא באדמה. אתה יודע כמה לעשו היה תורה? אתה יודע כמה לאלישע בן אבויה היה תורה? רבו של רבי מאיר. אבל הוא כופר. אז על סמך מה קבעת שהוא גדול הדור? על סמך מה? יכול להיות שהוא גדול הדור, אבל אם הגדול הדור הזה מטה אותך. אם יהיה בן אדם שיהיה כמו משה, יהיה לו תורה כמשה רבנו, והוא מטה אותך, אל תשמע לו. הוא רוצה לשנות למה? כי הוא נגוע בדבר. אין לנו רואה, זה אומר רבי שמעון. על זה בכה הבעל שם טוב. על זה בכה. אני לא רוצה להגיד שמות, אבל תראו במה מתפארים הרבנים. אוי ואבוי. אם אלה רבנים, רב הראשי לישראל. חבר'ה, לא פשוט. רב הראשי לישראל. איזה כבודה. אסור להסתכל לו בפנים. הפנים שלו, הפנים של אלה שהולכים עם הבונים החופשיים, עם הבונים, אסור לעמוד דלת אמות לידיהם. הוא יטמא אותך כמו אישה נידה. אסור לך להסתכל על הפנים שלו, יש לו פנים של רשע מרושע. רבי נחמן, זכר צדיק קדוש לברכה, הבעל שם טוב, רבי יצחק מברדיצ'ו, כל החסידות אמרו, אותם הרבנים, הציצית שהם שמים כמו מרדע של חמור. רדפו אותם. למה? כי הם מתים את הציבור. גדול המחטיאו מההורגו. גדול המחטיאו, מי שמחטיא את הרבים, הוא יותר גרוע ממי שהורג מישהו. עדיף תהרוג אותו ואל תחטיא אותו. הוא אומר את זה בראש גלה, זה לא אני אומר, הוא אומר בפה שלו. אני 52 שנה נמצא עם הבונים החופשיים, ואני, הוא לא בא לחזק אותם, הוא לא בא עכשיו להגיד להם תורה רק, הוא איתם ביחד. אתה יודע מי זה הבונים החופשיים? עובדי עבודה זרה. עובדי עבודה זרה. הרב הראשי לישראל יושב איתם. אוי ואבוי, איפה הגענו? איפה הגענו? והוא מתפאר בזה. על זה נלחמו הצדיקים, החפץ חיים, החוזה מלובלין, האור החיים, רבי נחמן, רבי נתן, כל חכמי דאז, כל הצדיקים האמיתיים, הרמח"ל הקדוש, רבי שמעון בר יוחאי, הרמח"ל זרקו עליו אבנים. ואלה התחברו איתם ביחד. ואנחנו שומעים, גדול הדור אמר, מי זה גדול? יושבים עם האפיפיור, עבודה זרה. יושבים עם האפיפיור. אתם יודעים מה זה הציונות? הציונות עשה את כל הדת. הציונות. הרצל. אנטישמי. בן גורגור, בן גוריון. שם רשעים ברכב. כל אלה, אנחנו הולכים על פיהם. השם מרחם. אתם יודעים מה כתוב?
מלכות תהפך למינות. אתה יודע מה זה מין? מין זה אפיקורס. מינות זה אפיקורסיות. כל מי שמצביע, עובד עבודה זרה. מי שמצביע למדינה, עובד עבודה זרה. אני אתן הוכחה. כל עוד שיש מדינה, אנחנו בצרות. למה? שם רבי השם ירחם. מוריי ורבותיי, ההצבעה להצביע. שימו לב מה קורה. כל מה שקורה שם, זה נגד תורת ישראל. בתי משפט, זה לא על פי רוח התורה. זה לפי אנגליה. כל מה שהם אומרים לך, הכל זה חוקות הגויים. בחוקות הגויים לא תלכו. וכל הכסף שהם נותנים לך זה כסף טמא ומטומא. מי שנמצא שם הרי הוא אפיקורס. מי שנותן להם יד ועוזר להם, הרי זה שותף לאותו בן אדם. אתה נעשה יד האריכתא שלו. הם רק הבטחות יגידו לך, אנחנו ניתן לך, אנחנו נביא. הם רוצים רק בשבילהם, במעניין אותם רק הכיסאות שלהם. מוריי ורבותיי, אנחנו צריכים להתפכח. אנחנו צריכים להבין. מרמים אותנו, משקרים אותנו, מסלפים לנו, השם מרחם. ואנחנו אוכלים את הלוקשים. אנחנו עם חכם, עם נבון, עם ישראל. אני לא עכשיו בא להגיד, אתה רוצה להצביע, אתה רוצה לא, אני רק אומר את הדברים. אני מניח כאן. רצית לקחת, תיקח, אתה לא רוצה, תיקח. אבל אני אומר לכם רק דברים, תבדקו כל דבר. אנשי אמונה עבדו, באים בכוח מעשים. עם איזה רב אתה מתייעץ? מה האינטרסים שלו? למה הוא אומר לך ככה וככה? מה מסתתר מאחורי? הרבה אנשים מתרחקו מהדת בגלל רבנים. הם לא רבנים, הם מתחפשים. הרב אמר, גדול הדור. מי קבע שהוא גדול הדור? איך קבעת שהוא גדול הדור? על סמך מה? שר. מיכאל, שר ישראל, נכון? אני יודע. כל השרים למיניהם. מי קבע? מי חתם עליהם? על סמך מה אתה אומר את זה? טוב. וכולם כסוס שוטף. כולם יוצאים. אתה רואה בן אדם מכניס מישהו לתא גזים. זה מה שהיה בשואה בדיוק. אותו דבר. מה שהיה הוא שיהיה. אנחנו לא רגע פותחים את העיניים. הקדוש ברוך הוא. מה בורא עולם רוצה מאיתנו? בורא עולם רוצה שתהיה עם זקן וכובע. לא. בורא עולם רוצה פשוט שתהיה טוב לחבר. תהיה טוב לקדוש ברוך הוא. בין אדם לחברו. הקדוש ברוך הוא רוצה לראות את המידות. לא תהיה לי חרדי עם זקן ופאות ותהיה מושחת. זה הקדוש ברוך הוא לא רוצה. זה יש לקדוש ברוך הוא מלא, לא רוצה, זה עשיו, ככה היה עשיו. תחפושות. מה הקדוש ברוך הוא חפש תחפושת? אתם הצדיקים. אם קטן אתה בעיניך, גדול אתה בשמיים. אל תשמע לכל אחד, אתה לא יודע מה מסתתר מאחרי. הם מפחדים להגיד את האמת שהם לא ייפגעו. אני אומר את האמת, אני לא מפחד מאף אחד, שיבואו. אני לא מפחד. אני אתן דין לקדוש ברוך הוא. רק לא אני אתן דין וחשבונו לאף אחד. אתם יודעים כמה ניסיונות לי היה? כמה רצו להכניס אותי לתוך עגל הזהב? לא. למה ביקשתי מהקדוש ברוך הוא תציל אותי? אני בן אדם. אני גם יכולתי ליפול. אבל ביקשתי מהקדוש ברוך הוא, ריבונו של עולם, שאני לא ייפול לסירחון הזה, כי כסף יעבר עיני חכמים ויסלף דברי צדיקים. כסף. הכל נופל. מוריי ורבותיי, מי יזכה בביאת המשיח? מי שיהיה לו יראת שמיים טהורה, מי שיהיה לו תורה, מי שיהיה לו אמונה, מי שיהיה אדם טוב, מתקן את מידותיו. זה הקדוש ברוך הוא רוצה. לא משנה איך תהיה. יש כאלה
הולכים, אתה רואה אותם, הזקנים, שעת ניסיון, שעת ניסיון, אתה רואה. בגלל שלא יפגעו לך. אתה מפחד, אתה כבר, לא אכפת לך על החבר שלך, לא אכפת לך על האח שלך. בא להתייעץ איתך. תעשו, הכל טוב. אבל אתה רואה את המצב, אתה מסתכל, תבדוק שתי צדדים. לא בודקים. למה? גדול הדור אמר. גדול הדור, מאיפה יצדדים? לא מבין. בואו תראו מה אומר הזוהר הקדוש. זה הקדמה מהבעל שם טוב, שעל זה הוא בכה. על הדור שלנו, על מי? שהרבנים, והבעל שם טוב, לא אני אומר, הבעל שם טוב. רבי שמעון בר יוחאי, האור החיים, המלבין, החוזה מלובלין, כולם בכו על הדור הזה, שאין לו רואה. ויש שרואים, מה הם רואים? הם רואים את הנזק, אבל שאם זה פוגע בי, זה פוגע לי באינטרסים שלי, אז אני זורם איתם. זה הבעיה הגדולה. לא. תורתנו תורת אמת. אני הולך עם הקדוש ברוך הוא. עין רואה ואוזן שומעת וכל מעשיך בספר נכתבים. הקדוש ברוך הוא עכשיו בודק אותנו כל אחד ואחד. את כולם. את כולם הוא בודק. בוא נראה. קראו לך מקובל, מקובל, מסקע רבי. וכך כותב הזוהר הקדוש בספר בראשית, בפרשת בראשית, על אנשי הערב רב, שיכשילו את עם ישראל באחרית הימים, בגלות הרביעית. ואומר הזוהר, 5 מינים הם בערב רב, והם נפילים, גיבורים, ענקים, רפאים, עמלקים, ומאלה שנשארו מהם בגלות הרביעית, הם ראשים בקיום הרבה, והם עומדים על ישראל ככלי חמאס, ועליהם נאמר בפסוק, כי מלאה הארץ חמאס מפניהם. אלו הם העמלקים. הזוהר אומר שהם יהיו אנשים בעלי תפקידי מפתח, עם השפעה, גם בעולם החילוני הכפרני, וגם בעולם התורה. הזוהר מפרט, גיבורים מין שלישי. עליהם נאמר, המה גיבורים ואנשי השם, והם מצד של אלו שנאמר בהם, הווה נבנה לנו עיר ונעשה לנו שם, שבונים בתי כנסיות ומדרשיות, ושמים בהם ספרי תורה ועטרה על ראשם, ולא לשם השם, אלא לעשות להם שם בר מינן. זהו שכתוב, ונעשה לנו שם. באחרית הימים, אומר הזוהר, יהיו חלק מאנשי הערב רב, בני תורה, ראשי ישיבות. הם יפתחו מוסדות של תורה, אבל לא לשם שמיים, אלא למען הכבוד האישי, המעמד החברתי. כך כותב המרחו, תלמידו המובהק של הארי הקדוש בהקדמה לספרו עץ החיים. וכך מקובל מפי הבעל שם טוב הקדוש ותלמידיו הקדושים, כי קודם ביאת המשיח יהיו הרבה מהמנהיגים וראשי העדה אנשי הערב רב, ואינם נקראים רבנים, אלא רעבנים, שמביאים רע לעולם. האמת היא שאי אפשר לקבוע מי שייך ומי לא. זה יהיה בעזרת השם יתברך התפקיד של מלך המשיח. אבל הזוהר נותן סימן, הוא מסביר את ההבדל שבין אנשי הערב רב לעם ישראל. שבערב רב אין בהם מידת הרחמנות של אברהם אבינו, והם יכולים להיות בני תורה, מכובדים, כאילו צדיקים, אבל אין להם רחמנות על אחיהם היהודים. הם דורכים על כל מה שמפריע להם בדרך כדי להגיע למטרה, לעשות לנו שם בר מינן. מה שבטוח, עם ישראל כולם צדיקים. הערב רב זה רק אחוז קטן מאוד ששולט ומשפיע עלינו לרעה, כמו בחטא העגל. הם היו בקושי על פית האחוז. הבעיה היא שהעם נגרר אחריהם כמו עדר, ולכן נהרגו כל כך הרבה מעם ישראל בחטא העגל, מכיוון ששתקו. ברגע שאתה שותק ולא מוחה, אתה שותף לעבירה. ולכן גם פגע מידת הדין בתקופת חורבן בית המקדש, קודם כל בצדיקים דווקא. ולמה? מפני ששתקו ולא מחו. על זאת חייב כל יהודי להתעורר, אסור לשתוק. צריך למחות על חילול השם הנורא של חוסר הצניעות שרואים בתוך עולם התורה, בתוך מוסדות של תורה. מי שיושב ושותק יתבע על זאת, הוא ישלם מחיר כבד חס ושלום. כמה משפחות
חרדים באמת צדיקים שאין להם אפילו מה לאכול. מישהו דואג להם? מישהו אכפת לו מהם? שום דבר. תלמידי חכמים שיושבים והוגים בתורה, מבזים אותם, מסתובבים מעיר לעיר ולא יכוננו. למה? כי הם רוצים להביא פרנסה הביתה, אף אחד לא מקבל אותם. הוא נגוע. שים לב, חרדי לך, אני רוצה לעבוד. איזה בעל הבית יקבל אותו? אף אחד. למה? זה לא טוב לו. אומר, ומחמירים הערב רב ביניהם. מי שעושה לנו את כל הבעיות זה הערב רב. זה הממשלה. כל מי שיושב שם, כולל כולם, רשעים אלה מינים אפיקורסים. אפיקורס. מי שיצביע שותף שלהם. שקרנים, רמאים, ליכוד לוקד אותך, מחל נותן לך מחלות. אתה הולך לכאלה, אומר בורא עולם עכשיו אני בודק אותך. במי אתה בוטח? אתה בוטח בהם או בי? במי אתה בוטח?